הרגשתי סוג של חוסר אונים, פשוט כאילו כל העולם מסביבי סוגר, כל נקודה בגוף אני פתאום מרגיש, קשה לי לנשום, הכל מהכל, וברגע שיצאתי משם כאילו כלום, יצאתי משם, נשמתי אוויר, נרגעתי וכאילו כלום. סיימת? בגדול כן, אבל אני יכול לדבר על... סיימת, פציינט, סיימת, בסדר. רשמתי לך ציפרמיל וריטלין 5 פעמים ביום, תשלם בחוץ, תרגיש טוב. וואו, דוקטור, זה המון כדורים, לא? זה בטוח יעזור? פציינט, לא הייתי רושם לך את זה אם זה היה בטוח חוזר. נתראה עוד שבוע כשתחזור עם תופעות לוואי. Cheia de graça, ela menina que vem que passa. Ai, hijo de puta, pelotudo! Moça do corpo dourado do sol de Ipanema. Andate a la mierda, boludo! Baboso! É a coisa mais linda que eu já vi passar. Pablo, איך היה בעבודה? חילקתי היום כדורים כאילו אני רונלדו. אני אומר לך, אורית, כולם פשוט פסיכופטים במדינה הזו. גרסיאס אדיוס. נו, מחר איתי מתחתן. אתה מתרגש? הייתי קורא לזה פרנויה. אני חושב שהגיע הזמן לשיחת אב ובנו. כן, פאפי, מה קורה? שטייקי, אני צריך לדבר איתך, איפה אתה? פא, אני בסלון עם פרקש. איתייקי, תרד מהקאו. אבל אתה התקשרת. זה לא משנה עכשיו, תרד מהקאו עכשיו. איתייקי, אני רוצה שתבוא לשוט איתי. אך, איתייקי, איתייקי, איך שהזמן עובר מירבה. מחר אתה מתחתן. ורק אתמול היית בבית הספר. זרקת ילדים מהמרפסת. שרפת סניף של הנוער עובד עם קובי. פאפי, מה נהיה ממך? איתייקי, הגיע הזמן שאני אלמד אותך שיעור חשוב לחיים שסבא שלי לימד אותי. אל תסתכל בחנקן, אלא על המלצרית שהגישה אותו. על מה? אלא על מה שבתוכו, מה שבתוכו. זאת אומרת שאם אתה באמת אוהב את מי שהיא, אני הכי שמח בשבילך בעולם. כן, פציינט, במה אני יכול לעזור? שמע, דוקטור ג'קסמן, אני... אתה יכול לקרוא לי פבלו. אז שמע, פבלו, אני... דוקטור. לא הבנתי. מה לא הבנת? אני הדוקטור שלך, אני לא חבר שלך. כן, אבל אתה הרגע אמרת לי... אין ספק שניכרים בך תסמינים פסיכוטיים. בוא ספר לי מה הבעיה. כן, אלו? פבלו, אני לא מוצא חליפה על הפאקינג חתונה הערב. יש לך כבר מה ללבוש? בני, תעזור אותי עכשיו. היי, זו חתונה של הבן שלך. מבחינתי, אני בא בתחתונים. בני, אני לא אחת מהחברות שלך. No problem, אני מגיע עם תחתונים ובוץ. נו, טוב, בסדר. איפה אתה? לא לסוס. בני שיינר, אם עוד פעם אחת הוא נוגע לי בבויבוס, אני גומר אותך. תנסה ליהנות מזה, פבלו. תגיד, לא באת עם האוטו שהבאתי לך, איפה האוטו שלי? כן, דפקתי לך אותו. Are you fucking serious? אני לא מאמין. תאמין, תאמין. לא מאמין לך, fucking לא מאמין לך. למה, מישהו האמין שאיתה התחתן עם תימניה? לא לסוס. פבלו, מזל טוב. תודה, תודה רבה, תודה רבה. חרדתי. מזל טוב. תודה, תודה רבה. סקיצופרן. אוי, מזל טוב. תודה, תודה. דיכאון אחרי לידה. מזל טוב. תודה רבה שבאתם. פסיכופת. ברוך אתה אדוני, משמח חתן והיכלות. אמן. ואתה, החתן, ישבור את הכוס לזכר חורבן בית המקדש. סליחה, פציינט? כבוד הרב. כבוד הפציינט, אני צריך רגע משהו. איתייקי, אני צריך בבקשה שתקפיץ את המעטפה הזו לגיפס. פאפי, אנחנו באמצע החופה. זה לא משנה עכשיו, אני צריך שתביא את המעטפה הזו לגיפס. שבור את הקש! בוקר טוב. פציינט, אני לא יכול לקבל אותך. אני עוד שיקור מהחתונה, ויש מצב שאני ארשום לך תרופות שבאמת יעזרו לך. אם זה ירפא אותי, זה מצוין, לא? אתה יודע כמה עלתה לי החתונה? מה, אני נראה לך פסיכי? They tried to make me go to rehab, I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no.
I'm fine. Just try to make me go to rehab.